פרשת השבוע, פרשת מטות, והשבת הזאת בפרשת מטות יש לנו פה קטע שחושף קצת, אי אפשר להגיד לחשוף את משה רבנו, אבל חושף קצת מהגדולה. ווליום הרב, ווליום, תוציא את הגרון. בפרשת שבוע שלנו יש משהו שחושף, מה שנקרא מגלה טפח ומכסה אלפיים מגדולתו של משה רבנו, לראות מה זה עבד השם. כתוב ככה: וידבר אדוני אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. וידבר משה אל העם לאמור, יחלצו מאיתכם אנשים לצבא, ויהיו על מדיין לתת נקמת אדוני במדיין. אלף למטה, אלף למטה, לכל מטות ישראל תשלחו לצבא. וימה עשרו מאלפי ישראל, אלף למטה, 12,000 חלוצי צבא. וישלח אותם משה אלף למטה לצבא, אותם ואת פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן לצבא, וכלי הקודש וחצות שרות התרועה בידו. ויצבעו על מדיין כאשר ציווה אדוני את משה, ויהרגו כל זכר, ואת מלכי מדיין הרגו על חלליהם, את אבי ואת רחם, ואת צור ואת חור ואת רבע, חמשת מלכי מדיין, ואת בלעם בן בעור הרגו בחר, וכו' וכו' וכו'. רבותיי, חז"ל אומרים, למה כתוב פה וימסרו מאלפי ישראל? מה קרה? וימסרו? שיצאו לצבא, מה צריך למסור אותם? כתוב וימסרו, אומרים חז"ל, וימסרו בעל כורחם, לא רצו ללכת למלחמה. למה? מה קרה? פתאום לא רצו ללכת למלחמה, לא רצו להתגייס, מה קרה? כבר מאז היו משתמטים. מה קרה? היו חרדים? שם כולם היו דתיים. מה היה? אומרים חז"ל, מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים ואחר תאסף אל עמך. תלה הקדוש ברוך הוא את מותו של משה רבנו במלחמת מדיין. איך שאתה הורג אותם, אתה מת. לא הורג אותם, לא מת. מה עם ישראל מבינים? משה רבנו, אנחנו רוצים לצבא, מנצחים, משה מת. לא רוצים ללכת לצבא. לא רוצים שמשה ימות. מה, אנחנו רוצים למלחמה? לא מוכנים. משה רבנו אומר, וימסרו. יכל משה רבנו לעכב את המלחמה שנים ולהישאר חי. אבל כשהקדוש ברוך הוא אומר לעשות, משה רבנו, רבותיי, אברהם וישכם אברהם בבוקר. אברהם לא מנסה לדחות את העניין, אלא הוא שמח במצוות בוראו. משה רבנו לא מסתכל על החיים, הוא מסתכל על השם ציווה, ישר אני עושה. אין חשבונות אישיים. להבדיל ממשה רבנו, כן? פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. השבוע שעבר ראינו את המינוי בפרשה הקודמת, את המינוי הגדול של הקדוש ברוך הוא את יהושע, שהוא יהיה תחת משה רבנו. איש אשר רוח בו יודע להלוך לפי רוחו של כל איש ואיש. ואותו יהושע, רבותיי, עם כל גדולתו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תשמע, אתה עושה חלוקת הארץ. הרי יהושע עבר את הירדן עם עם ישראל ונכנס לארץ ועשה מלחמות, ועכשיו צריך לעשות חלוקת הארץ. ויהושע יודע, כשהוא אמר לו, תחלק את הארץ ואחרי זה תמות. ויהושע בכוונה חילק את הארץ שנים בשביל להאריך ימים. ראה הקדוש ברוך הוא כך קיצר מימיו של יהושע 10 שנים. וימות יהושע בן בעב 10 שנים. היה צריך לעוד 120 לחיות, חי 110. למה? בגלל שעשה חשבון. תראו רבותיי, מבין, לפעמים אנחנו יכולים להיות אפילו אנשים גדולים מאוד, אבל פתאום נכנס לך איזשהו ג'וק בראש, שאולי אני ארוויח משהו מזה שאני לא אעשה בדיוק כמו שהשם אמר. וצריכים לדעת, רבותיי, שלעולם אין דבר כזה. הפוך, אדם שעושה את רצון השם, זהו האדם המצליח. זהו האדם המרוויח. זהו האדם הזוכה. זהו האדם, רבותיי, שהולך בתום, הולך בטח. הוא לא מפסיד, אין דבר כזה בעולם. כי לא יבושו כל החוסים בך. אין מציאות בעולם, רבותיי, שאדם הולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, מתאמץ למען השם, ויפסיד מזה. אין מציאות כזאת בעולם. לא משנה מה לא עשית. וגם אם קרה מצב שעשית מצווה וכתוצאה מזה לכאורה קיבלת פצצה, תדע לך, זה טובתך. לטובתי נשברה רגל פרתי. תדע לך, זה הצלה. יכול להיות שבזכות המצווה שעשית נתנו לך זפתה והיית צריך למות בכלל. אבל פדו לך את זה באיזה שטות, באיזה פיצוץ בגלגל, באיזה הלך מנוע, לא יודע מה. כל מן דעביד רחמנא לטב עביד, דע לך, יש חשבונות שמיים. אנשים הולכים עם חשבונות. אני אספר לכם משהו, אתמול הלכתי עם הבן שלי. הלך לו האוטו.
אבא, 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 אמרתי לו, תשמע, אני אעזור לך, אני לא רוצה שאתה תקנה שטויות, אתה תקנה משהו טוב, תמתין למשהו טוב. באמת, ברוך השם, דאגתי איזה משהו טוב, חיכינו לבן אדם איזה שבוע וחצי, והיה שווה לחכות. נסעתי איתו לכפר סבא. בן אדם באמת חילוני, ישר כזה, שמעתי אותו בטלפון ישר, איך ששמעתי אותו ודיברתי איתו, וקלטתי שהוא איש ישר, והוא אמר לי, תשמע, אתה, תודי, קלטתי שהוא ישר, אמרתי לו, תשמע, אני לא מבלבל את המוח, בא, מסתכל על האוטו, אני עושה סיבוב, בודק אותו בנסיעה, לא בדיקות, לא כלום, מתאים, אני לוקח אותו. אמר לי, מצאת חן בעיניי יותר מכל אלה שדיברו איתי, אני מוריד את המודעה, אני מוכר רק לך את האוטו. ועכשיו על המקום אני מוריד לך מחיר מ-X ל-Y. חכיתי לו שבוע וחצי, אני בא אתמול, יאללה, הולכים לעשות עברת בעלות. לא יודע מה, הגענו לדואר, הוא הביא רק תעודת זהות שלו, ואוטו רשום עליו על אשתו. אמרתי לו, טוב, אתם תשתגעו אותי פה, תקח אותי, אני רוצה ללכת לאוטו, בן שלי במילא יחזור עם האוטו שאתה מוכר לו, תן לי לנסוע לישיבה, אין לי זמן לבלבולי מוח האלה, קח אותי. הוא מדבר איתי בדרך. אמרתי, תגיד לי. כי בדרך שהוא דיבר איתי, אמרתי לו, תגיד לי, זה אוטו של אשתך, אם הייתי סע עכשיו. אז הוא אמר לי, לא, הדודה מכרה לה במחיר טוב את המאזדה, לא יודע, איזה מאזדה משפחתית. אני אומר, כן, המאזדות המשפחתיות האלה, כן, זה משפחתי, אבל אתה יודע, 5 ילדים אתה לא יכול להכניס בפנים, אז הוא עושה לי, או, לא, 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 לא. ברוך השם, אני לא מתכנן, ברוך השם, אני לא מתכנן יותר מ2. ברוך השם. יש לי 2 ולא נראה לי שזה יגיע גם ל3. הסתכלתי עליו בחסד וברחמים, ואני אומר, ריבון העולמים, איזה אומלל. שתקתי. כשאנחנו חוזרים, הוא פתאום אומר לי, תגיד לי, כמה ילדים יש לך? אמרתי לו, לי, חבל שרק 10. לא! אמרתי לו, ואנחנו בבית, אני והאחים שלי בחיות, 12 בן פורת יוסף. לא! אמרתי לו, חיינו בכיף, היה לנו בבית קייטנה כל יום, לא רק לא רק בסוף שנה, בחופש הגדול. חיינו. אמרתי לו, ילד אומלל זה ילד שגדל בלי אחים. אמרתי לו, אני רוצה לגלות אותך סוד. מי שחי, עם הרבה ילדים זה יותר קל מגדל קצת ילדים. אז הוא אומר לי, למה? אמר לי, אני קצין, ואני פה. אמרתי לו, למה? אמרתי לו, תראה, כשיש לך ילדים קטנים, אז אתה רק מטפל בהם. כשיש לך עוד ילדים הקטנים, הגדולים, מטפלים בקטנים. לא מאמין. הוא לא מאמין שיש חשיבה כזאת בכלל. 10 אצבעות לי יש. וואו. אמרתי לו, תקשיב טוב. סליחה, שאלתי אותו במעלית, אני אומר איתו, אני שואל אותו, תגיד לי, מה היה השיגעון הזה? כתוב גם אתך וגם את אשתך על האוטו. מה השיגעון? אמרתי, אתה יודע, צריך שיהיה האוטו גם עליך, גם עליה, כי אם במקרה קורה איזה משהו, כאילו, אתה מבין, הם ישר מתכננים אם מתגרשים. הם מתחתנים כבר על בסיס, אולי נתגרש שיהיה כתוב על שתינו. בוטה, זה דברים שאפילו לא עולים על קצה של מחשבה של מישהו שבאמת עובד השם, שבאמת... דברים עזויים, עזויים. ומה הוא אומר לי? אני אגיד לך את האמת. אני מפחד להביא את הילד השלישי, אני לא יודע מה יהיה עם הפרנסה. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, סלח לי, כולי רחמים עליך. פשוט תקל עליי ככה, ואי למה? אמרתי לו, אתה מסכן, אין לך אמונה. אמרתי לו, אני מה שיש לי ילדים, ברוך השם, מה שמאה נותן לי עוד 10, הייתי רוקד. רוקד. אצלנו אין דברים כאלה, אמצעי מניעה, אמצעי גרביים, אין כלום. מתי השם נותן? תודה. אין. אמרתי לו, תבין, ההבדל ביני לבינך הוא כזה קטן, אבל הוא כזה ענק שאתה לא מבין. אמר לי, מה? אמרתי לו, תקשיב. אני חי באמונה. אתה כל הזמן נשען על המוח שלך. אתם אנשים שכל הזמן חושבים רק על כסף, ואיך אני גדלתי את זה. אמרתי לו, תגיד, אתה חושב שאתה מביא כסף? רבותיי, לפי מה שאני רואה אותו, הוא ואשתו עובדים, כל אחד מביא לא פחות מ10,000. 20,000? רבותיי, אני בחיים לא הרווחתי 20,000, בחיים לא הרווחתי גם חצי מזה. אם הייתי מרוויח כאלה סכומים, הייתי קונה עכשיו דירה לכל ילד מהילדים שלי, אתם מאמינים לי? באיזה עולם, באיזה פלנטה הוא חי האיש הזה, אתם יודעים? אני מסתכל עליו ברחמים. אתה רואה אברכים מהיד לפה ומגדלים ילד ועוד ילד ועוד ילד וואלה, והבית מלא שמחה. רבותיי, מחקר בעולם, מחקרים, אנשים שרודפים אחרי הכסף, מחקרים עולמיים, רבותיי, לא סוד, שהיום
המון המון אנשים בעולם, האחוזים של הדיכאון עולים בעולם, עולים בקרב נוער, בקרב מבוגרים. למה? מחקר ברור, אנשים מחפשים כסף ורוצים את הטופ, הם לא משיגים, הם יורדים לדאון עד לאפס. והם עושים מחקר, מה המחקר אומר? תשמעו, אנשים שחיים מאמינים, אצלם אין את הדיכאונות, זה פחות ברבע מהם. אלה שיש להם יותר ילדים, פחות דיכאונות. הפוך מהשכל, יותר ילדים נשואים, פחות דיכאונות. אנשים נשואים, יש כאלה לא מתחתנים בכלל, מפחד שלא יהיה לו כסף גם לחזק את אשתו. יש כאלה הורגים את עצמם, כי מפחד לא יהיה לו כסף בשביל עצמו, אז הוא יורה בעצמו. מי שחי בלי אמונה, הוא אומלל. זה מה שאני יכול להגיד לכם. מי שעושה חשבונות מול הבורא יתברך, הוא אומלל. עם ישראל שהיו במצרים הביאו שש בקרס אחת. מישהו אמר לי שב... לא יודע, הייתה איזה רוסייה אחת, ילדה 10 ילדים. בלי בדיקות, כולם חיים, חיים כולכם היום. אתם יודעים מה זה 10 מכה אחת? מישהו פעם סיפר. בן אדם אחד ישב, אנשים ישבו בחוץ, אתם יודעים, אחרי ממתינים, בחדר המתנה שם בבית חולים. כל אחד, אשתו צריכה ללדת, אז הם יושבים בחוץ, אז... פעם זה היה עדיין בחוץ, שכאלה הם נכנסים ללידה. אנשים שובשים במוח. טורף. אז הוא יושב בחוץ, ממתין. אז אופי אומר לראשון, מזל טוב, איפה אתה גר? אומר לו, קריית ארבע, מזל טוב, יש לך ארבעה ילדים. נולדו לך רביעה, או, רביעה, וואי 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 וואי. איפה אתה גר, אדוני? אומר, קריית שמונה, מזל טוב, יש לך שמונה ילדים. רבותיי, פתאום הרופא יוצא עוד פעם, רואה מישהו בורע. אומר לו, מה אתה בורח? אומר, עזוב, אני גר במאה שערים. עזוב אותי, תן לי בורח לארץ, הולך. רוסיה ילדה 10 ילדים, לא הייתה באולטרסאונד, לא בבדיקות, לא מי שפיר, לא שקיפות עורפית, לא שקיפות חזיתית, לא תאונת, כלום, כלום. רבותיי, כולם חיים. הראיות, בעלה ברח. שמע עזר, אמר, עזוב, ברח! המדינה מפרנסת אותה. 10 ילדים. 10. אנשים אומרים, מה, מצרים 6? ברור לה, מראה לך אפילו 10 חיים כולכם היום. תעשו חשבון, רבותיי, במצרים, איך בן אדם הביא ילדים. הוא עשה חשבון למשהו, למישהו, למה, מי, מה, מו. אתה עבד. זה לא שאין לך כסף, אתה עבד, אין לך כלום. אשתך אמה. כולכם משרתים את פרעה. מה אתה מביא ילדים? תגיד, אתה מפגר? מה, אתה מביא ילד שיהיה גם העבד? השם אמר, אני עושה. השם אמר, אני עושה. בני ישראל פרו, וישרצו, וירבו, ויעצמו במאוד מאוד, שש בקרש אחת. שום חשבונות לא. השם אמר, אנחנו עושים. אתם יודעים מה זה? 10 שנים שלך 60 ילד. תחשבו על זה. 10 שנים, 60 ילד. אתה פותח פקולטה בבית. אתם יודעים על מה אני מדבר איתכם? זה מטורף. תראו לעצמכם שיצאו ממצרים, כל אחד יצא עם צבא. משה, דוד, אברהם, יצחק, יעקב, איך קוראים לך? אני לא זוכר. תזכיר לי מי הייתה. נפתלי, נפתלי, בואי נה. אני לא זוכר את השמות של הילד. איך אפשר לזכור? 60 ילד. יש כאלה נשואים 15 שנה, בכלל, הוא העלק. אתה יודע מה זה? 90, 100 ילדים. יוצאים, לא עושים חשבונה אף אחד. איך אתה מביא ילדים? המדרש אומר שבאמת בני ישראל פחדו מזה. ואנשים, בזכות נשים צדקניות, יצאו אבותינו ממצרים, נגלו. למה? כי אנשים תחת התפוח, הורתיך שם, אחר כך אמרה מעריכה במסכת סוטה. שאנשים הלכו, הולכות לבעלים שלהם, ומתקשטות, ובאות, ונזקקות להם, ויולדות, והיו המלאכי השרת מגדלים את הילדים האלה. ניסים ונפלאות. אנחנו עושים חשבונות. האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. אנשים עושים חשבון, איך יהיה, ומה יהיה. תגידי, אתה מנהל של העולם? אתה מנהל של העולם, אתה מחר מעלה את... תגיד לי, אל תשכח מחר בבוקר לעלות את השמש, אח שלי, שלא תישן, תאיר אותה. אל תשכח גם להשקיע אותה, נשמה, זה שלא תשקיע אותך. אל תשכח להזרים את הגלים בים גם, אל תשכח לתת חמצן לעצים. מי אתה בכלל בכוח על המערכת הזאת? תגיד לי, אתה אפילו לא ג'וק, אתה אפילו לא פיפס, אתה כלומניק. אתה ניזון מחסדו של מי שאמר והיה העולם. אזן את העולם כולו בטובו בחן וחסד. תכניס לראש, אתה לא זן, אתה לא מפרנס, אתה לא כלום. יש רק אחד שמזן ומפרנס, תכניס לראש שייתן. אחים יקרים, אדם שיחיה בשמחה ובאמונה, זה אדם מאושר.
מי שחי באמונה, רבותיי, אין לו קנאה, אין לו שנאה, אין לו תחרות, הוא אבסוט ממה שיש, כי הוא יודע מה צריך להיות זה, מה יהיה. אז אין לו דאגת יום מחר, כי הוא יודע שהשם מנהל את העולם. ואין לו מה לקנות בשני, כי מה שהשם נתן לו, אני לא יכול לגעת, מוכן לחבר אפילו כמלא נעימה, שיהיה מברוק לו, מברוק לי. הכל בסדר. אין לי דאגות, אין לי הכל בסדר. קרה משהו, זה לא קרה, השם רצה כך. הכל לטובתי. רבותיי, מאיפה הוא יקבל מחלת נפש, שמישהו יספר לי? אבל אם אדם מעמיס את הכל על הבטן שלו, אני, מה אתה עושה? אשליך על אדוני יאהבך, והוא יכלכל לך. מה זה אשליך אנשים יאהבך? קח את המסע שלך, שים אותו על הגלה של הקדוש ברוך הוא. לא זוכר מי זה אומר את זה, כי מדומן לזה חפץ חיים, רבי ישראל סלנט, אומר משל למה הדבר הדומה. אדם אחד היה עומד בדרך. בזמנם, אתם יודעים, היה עגלות עם שושים, לא היה מכוניות. אחד עומד בדרך. והוא מסכים תקוע שם באמצע הדרך, באמצע שום מקום, אין לו איך ללכת, אין לו איך לבוא. אז רואים רחוק, הגלה מתקרבת. אדוני, אדוני, בבקשה, שר טרמפ. בבקשה, נשמה, תעלה. לאן אתה צריך? אני אקח אותך. שם יברך אותך, שתהיה בריא, וואלה. אתה לא יודע כמה, אני לא יודע איך להודות לך אפילו. אתה אדם נפלא, אתם מכירים את זה שלפעמים אתה כל כך תקוע וואו, אתה לא יודע איך להודות, אתה באמת כל כך רוצה להכיר טובה לאיש הזה. מיכה, הכל בסדר, נשמע, לא עושה כלום, הסוס הולך במילא, זה לא שוכב לך, זה הסוסים, תעלה. הכל בסדר, אח שלי. הוא עולה על ההגנה, בא לבית, יש לו שם 4-6 סוסים, לא בסדר, הוא מסתכל על הדרך. פתאום, הוא שואל את הראש הרגע, משהו נראה לו מוגזר בעין, כזה גבוה, לא, אתם יודעים, מפריע לך בעין. רואה, אתה, הוא יושב לידו וכל המזוודות שלו עד האף שלו על הב... הוא תגיד לי, אדוני, למה מזוודות עליך? תראה איזה גודל יש בעגלה, שים את זה מאחורה. אח שלי, לא נעים לי, לא מספיק, אני מעמיס על העגלה, אני עוד אשים על העגלה שלך גם את התיקים שלי. אני אגיד, אתה אהבה, העגלה זוהמת אותך, כך וכך, שים את זה מאחורה. אדם בא אומר, שמה, לא נעים, אני רוצה להתריך את הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לדאוג למזונות שלי, אני רוצה לעזור. תגיד לי, שלך על השם יאהבך, מישהו נושא אותך, מנדי יאיב חיי, יאיב מזונות. פעם מישהו אמר לי, הרב, מה יהיה עם פרנסה? מה יהיה עם פרנסה? איך אני אחיה מחר? מה אני אוכל? אמרתי לו, אל תדאג, אולי בעזרת השם תמות, לא תצטרך לאכול. שרב, איך אתה אומר? אמרתי לו, מה אתה דואג? אולי תמות, מתים לא אוכלים. מה, אתה מקלל אותי? אמרתי לו, חס ושלום. אמרתי לו, למה נבהלת? מה אתה אומר לי שאני אמות? אמרתי לו, אתה מאמין שתחיה? בטח! למה אתה מאמין? מי מחיה אותך? השם, כמו שאתה מאמין שהוא ייתן לך לנשום, תאמין שייתן לך אוכל. אני לא חשבתי על זה. אתה חושב בכלל לפעמים? מישהו פה חושב? אנשים צריכים לשים להם זזקל בתוך המוח. מוח שתיים, הכל חלודה וקורוזיה. מישהו פה חושב? למה אתה בטוח שצריך יהיה מחר? אולי תמות בעזרת השם, לא צריך לאכול. הלו, חיים השם נותן, מאן דיאיב חיה, יאיב מזונה. מי שאתה מאמין שהוא נותן לך חיים, נותן לך גם מזונות. אם אתה לא מאמין שהוא נותן חיים, אז זה לא יודע איך אתה חי. פה עולם נותן לך כל נשימה, ונשימה זה ממנו. כל הנשמה תהלליה, הללויה. על כל נשימה ונשימה, תן לו הללויה. דוד המלך אומר, טוב להודות לשם. מה מחדש דוד המלך? מה מחדש? טוב להודות לשם אם טוב לך, תודה לשם. איך יהיה טוב לך? על ידי שתודה לשם. אתה יודעים איך נהיה טוב? שמודים. על ידי שאתה מודה, אתה פתאום מסתכל, אתה רואה בוא הנה, לחצי כוס המלאה. כשאתה מתלונן, אתה רואה מה אין לך. כשאתה מודה, אתה יודע מה טוב לך. בלא שעולם יש לי מים. ויש לי גם קפה לשים בתוך המים. אבל אתה יודע איזה בסה, זה מהקפה בלי סוכר. זה גם סוכר. ויש גם סוכר חום. סוכר דמררה, סוכר בררה, אל תשאל מה אין. ויש עוגיות, ויש ופלים, תגיד חסר לך, ויש מנגו, טנגו רוקדים, הכל יש לך, חסר לך משהו? יש לך איפה לשים את הראש בלילה על מיתר, בשביל יש אנשים הומלסים, זקנים קיבלו תווית, הוא יושן בלילה על ספסל הזה, פעם על הספסל הזה, פעם ג'וקים אוכלים אותו, פעם בלילה הוא מרקם, פתאום הוא עושה ככה, החתול עושה לו, יש לו אורחים בלילה, תגיד אתה איפה לך לישון, יש לך אישה, יש לך ילדים, יש מי שמצפה לך שתבוא הביתה, יש לך אוכל חם. על מה אתה מתלונן? שאני אבין. על מה? רבותיי, לא לשכוח. עם ישראל קיבלו עונש. תשמעו מה אני אומר לכם, מפחיד. על מה עם ישראל קיבלו עונש של חורבן בית המקדש? אתם יודעים על מה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכי, אתם בכייה של חינם? מה, אתה סתם בוכה? סיפרתי לכם שאני הייתי ילד, אצלנו בבית, ההורים שלי, אשר, אם מראתי מי עליה השלום, שיבדל החיים מורבי, ילד היה קם מהמיטה, בן שנתיים, שלוש, בוכה? מה אתה בוכה? לא רעב, לא צמא, בא, אמא שלי הייתה באה, עכשיו תבכה, יש לך בשביל מה? למה אתה בוכה סתם? לפחות שיש סיבה. סתם לבכות זה בכייה לבטלה. לפחות שזה לא לבטלה, קח כפה, עכשיו תבכה.
אז אחרי פעמיים הוא כבר היה קם ולא היה בוכה. היה מבין שזה לא משתלם. למה אם תפקד, קבל אחד, לא משתלם, אז לא בוכה. אמר הקדוש ברוך הוא, תראה, אני נותן לכם את ארץ ישראל, ואתם בוכים? קחו כפה שבאמת יהיה לכם על מה. הקדוש ברוך הוא מאוד כועס על זה שאדם בוכה סתם. תגיד תודה. אתה חוצפן, אני נותן לך את ארץ הקודש, ארץ צבי צבאות גויים, אני נותן לכם את המתנה הכי יפה בעולם, שאהבות העולם נחשפו אליה. ואתה בוכה, אני אתן לכם, בחייה של חינם, חס ושלום, קבע לנו בחייה לדורות. אבותיי, אנחנו יושבים כמעט 2,000 שנה על חורבן הבית השני, מלבד הבית הראשון שחרב 70 שנה. ואני כמה אנחנו בוכים? למה? מפחיד. לא יודעים להעריך את מה שהשם נותן, עושים חשבונות מול השם, איפה אתה הולך. אני אמרתי לכם שהארץ טובה, למה אתם עושים חשבונות? למה אתם בודקים? שלחתי את המרגלים לא בשביל שהם יחוו דעה. שלחתי אותם את המרגלים כי רק שיגידו נתונים, לא שיחוו דעה. ראיתי שהסטייפלר עליו השלום שואל שאלה. הוא שואל שאלה שכולם צריכים לשאול אותה, ואני מאמין שהרבה שאלו אותה. רק שכותב שהמרגלים כשהם יצאו, אז כתוב כולם אנשים באותה שעה כשרים היו. מצד שני, רש"י כותב סתירה, זה חז"ל. וילכו ויבואו, מה ביאתם בעצה רעה, ולכתם בעצה רעה. רגע, אז תחליט, שואל הסטייפלר, אני לא מבין. הלכו, באו, בהתחלה היו כשרים, לא כשרים. זה סתירה. שמו מעוני הסטייפלר, מבין על הרעיון. בישראל, רבי יעקב ישראל קניאבסקי, זכותו יגן על כל ישראל, שמו מילים. אומר הסטייפלר עליו השלום. אומר הסטייפלר עליו השלום, רבותיי, בשמו מילים. כן. ברגע שהם באמת נבחרו, הם היו צדיקים. אבל ששלחו אותם בשליחות, הם כבר איבדו את הצדקות. למה? הם הרגישו, מאן דאמר, הם הרגישו, אנחנו המחליטים, אנחנו הנשיאים. נשיאים, אנחנו המחליטים. כיוון שאנחנו המחליטים, יכולים להחליט אם כן לבוא לארץ ישראל או לא לבוא לארץ ישראל. פה הם חטו! לא שאלו אתכם אם כן או לא, שאלו אתכם רק להגיד נתונים. שמנה היא, עם רזה, יש בה עץ, עין. תגידו נתונים. אתם באתם להגיד, לא! זה כבר חורבן, באותו שנייה כבר נהיו רשעים. אומר הרב, נשיאים, תראה את המילה נשיאים, יש בה שתי אותיות. יש, עין. אם אתה נשיא שאתה יודע שאתה עין, אז סימן שאתה יש. אם אתה חושב שאתה יש, סימן שאתה עין, אתה אפס מאופס. להבין שאני משהו, אפס. משה רבנו, ברור עולם שלח אותו, ואימא סירו, אני במקום עושה. למה? משה רבנו והאיש, משה, ענב, מאוד, מכל, האדם, אשר, על פני האדם, רבי מאיר מפרי משלן עליו ושלום, תשמעו מה הוא אומר, אחד מגדולי האדמו"רים, תשמעו מה הוא כותב. הגמרא אומרת, מסכת הערכים, אומרת הגמרא ככה, מביל, מביל, תשמעו מילים, הוא אומר, תגיד לי, מה הגמרא אומרת? גבה העיניים, רחב לבב, אותו לא אוכל, ככה אומרת הברך בתהילים. זאת אומרת, אדם שהוא גאוותן, הוא כשפחו, אני והוא לא יכולים לדור בעולם אחד. אומר רבי מאיר מפרי משלן, שים לב, תראה מה זה גאווה. גאווה עיניים, גאווה, מה זה? אורך, נכון? גובה זה אורך, נכון? ורחב, זה לרוחב. אומר רבי מאיר משלן, שים לב, אורך ורוחב, מה זה ביחד? צלב, שתי וערב. חשב איך הוא יכול להיות שם? זה קדח הזה. שם השם לא נמצא. זה נהיה צלב. הבנת? אתה נהיית עבודה זרה. צריכים לדעת, החיים יקרים, מי שחושב שהוא יכול לכבוד לקדוש ברוך הוא דעות, ויכול להחליט, ואיך אני אוכל, ואיך אני אשתה, ואיך אני זה. זה רק מגאווה, כי אתה חושב שאתה עושה משהו. ברגע שאתה תבין שאתה אשליך על השם יאהבך, אני כלום. ברגע שאתה תבין שאני כלום, אני כל כולי נישא על כנפי נשרים, הקדוש ברוך הוא נושא אותי, הקדוש ברוך הוא נותן לי פרנסה, הקדוש ברוך הוא נותן חיים. התזוזה שלה שלי עכשיו זה הוא נתן לי לזה את היד, תודה השם. אתה יודע, האצבעות זזות, מסכנים שכאלה נתקע להם אצבע אחת, אתם יודעים כמה זה מעצבן? אצבע אחת רק משותקת, שלא נדע. אצבע אחת ברגל, שלא נדע. שתי אצבעות בכלל. שיניים, ברוך השם שלך שיניים ללוס, תודה רבה לשם. הכל זה ניסים, אתה שומע באוזניים זה ניסים. ניסים. אתה רואה בעיניים זה ניסים. להודות, להודות, טוב להודות לשם. כשאתה תודה אתה תהיה שמח. כשאתה תודה, אתה תראה את החצי הכוס מלאה, חכם, ראשי תיבות, חצי כוס מלאה, זה חכם. תסתכל מה יש לך, לא מה אין לך. תודה! תודה! נתת לי רעך נס להתנוסס, כל מי שעושים לו נס. ומה זה נס? ניסך שכל עמנו, כל דבר זה נס. כל מי שעושים לו נס ומודה עליו, עושים לו עוד נס. שנאמר, נתת לי רעך נס להתנוסס. אבל אם שעושים לו נס ולא מודה, לא מקבל. אמר מרן הרב עובדיה, למשל, למה הדבר דומה? יש אנשים, אתם יודעים, יש כאלה, אתם מכירים את הסבא של הסוכריות?
יש כאלה סבים של סוכריות, שהוא נהיה סב וחייב שיהיה לו סוכריות בכיסים. אז הוא הולך בבית כנסת, כל הילדים ישר רצים אחריו. סבא, סבא, שבת שלום. הוא לא אומר לו שבת שלום, שבת שלום סוכריה, כן. כך, כך, כך. אומר הרב, יש ילד, קבל את הסוכריה ככה. נראה, סבא הזה, פעם הבא יראה את הילד הזה, לא יהיה לו כיף לתת לו סוכריה, אולי לא ייתן לו. אבל יש ילד, עושה ככה. תודה. תודה. בא לך לדחוף לו עכשיו עוד חבילה סוכריות ביד. אומר הרב, זה אותו דבר. כשאדם נותן תודה, נותן כביכול כוח כלפי מעלה לתת לו עוד. אדם שמתלונן, מה אתה מתלונן? אם השם ציווה אותי משהו, אני עושה אותו בלי חשבונות, זה מראה שאני נאמן למי שאמר והיה העולם, לא לחשבונות של העולם הזה. מה אתה עושה חשבונות? ידוע. ירובעם בן נבט. שמעתם עליו. מי לא שמע על ירובעם בן נבט שחטא והחטיא את ישראל? איזה איש גדול היה בתורה. ולאן נפל? בגלל מה? חז"ל אומרים נפל בגלל חשבונות. איזה חשבונות? האלוהים עשה את האדם ישר ואין לו בקשה חשבונות הרבים. אחאב. שמעתם על אחאב? אותו אחאב שהיה מלך ישראל והחטיא את ישראל בעבודה זרה. יום אחד עבר, כרם היה לנבות הישראלי ביער בן שמן. יש לו כרם מאוד יפה. עבר אחאב, תראו לכם עצמכם כמה שהוא היה כרם יפה, עד כדי כך שמלך התפעל מהכרם. בא אחאב לנבות הישראלי, אומר לו, יא חביבי, תמכור לי את הכרם שלך. אומר לו, חלילה לי מלהשחית את נחלתי. זה ירושה מאבותיי, אני כל חזה, לא מוכר. נבות, לא הסכים, ואחאב הולך הבית עצוב. יושב בבית עצוב. אשתו היא זבל, הזבל, הזבל הזאת, מגישה לו, צלחת, אוכל. נו, תאכל בעלי. מזיש את הצלחת. מה יש לך? מה יש לך, תגיד, מה אתה? אבל, למה אתה לא אוכל? נעזבי אותי, דיכאון. דיכאון ממה? תספר לי. אני, אל תשכח, היא הזבל. האיש של זבל. אני יכולה ל... מי שעשה לך טעויות, אתה יודע, אני... ישר אפתוח את הבעיה. אמר, תקשיבי, מה אני אגיד לך? היום, מה זה התבעשתי, אשתי? חבל לך על הזמן. מה קרה? פגשתי את נבות, אמרת לו, זהו. תאכל, יא אבל, תאכל. תאכל, הכרם יהיה שלך, ואל תדאג, עליי. לא רק יהיה שלך, גם בלי כסף. בוא נעייך. אתה לא סומך על איזבל? חבורת הזבל, הראש שלהם זה אני. אני פה. תאכל. אכל, הוא יודע אם היא אומרת מילה, היא אומרת. איזבל הולכת ומביאה שני עדי שקר. סוחרת שני עדי שקר. תבואו לבית הדין ותעידו שירובעם בן נבט קילל את המלך וכלפי מעלה. מי שמקלל כלפי מעלה חייב מיתה. יש סנהדרין, שני עדים, הורגים אותו. ולמה היה צריך להגיד קילל למעלה וכלפי המלך? שידוע שכל מי שמקלל את המלך, כל נכסיו הולכים למלך. שמתם למה היא רוויחה? גם נבות מת, גם השדה הולכת לבעלה, ושלום על ישראל. אכן ככה עשתה. אם יש שתי ידי שקר, העידו שירובעם קילל כלפי מעלה ואת המלך, הרגו אותו, הכרם עבר לאחאב, וכאן רבותיי, מי שזוכר, כולם מכירים את המילים הבאות, מהרחוב, כולם מכירים את זה, זה נוסח ששגור בפי כל, אליהו הנביא מגיע לאחאב, אומר לו, אגן, רצחת, וגם ירשת, גם הרגת בן אדם צדיק, את נבות סתם, גם הרגת אדם צדיק את נבות, סליחה, אני מדבר פה על נבות, לא על, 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 על ירובעם בן נבט. נבות הישראלי, גם הרגת בן אדם סתם את נבות הישראלי, וגם רצה, ירשת! ככה אמר לו אליהו הנביא. רבותיי, אתם יודעים למה נבות מת? בואו תקשיבו עכשיו מה קרה. חז"ל אומרים שנבות מת בגלל חשבונות אישיים. מה החשבונות? כל שנה ושנה נבות הישראלי היה עולה לרגל ירושלים. נבות הישראלי אומר עם חז"ל, היה לו קול שהיה שר, מי ששומע אותו מתעלף. פריד אלטרה שילך כפרה עליו 700,000 פעם. מי ששומע אותו מתעלף. היה עולה לירושלים, כל מי ששומע שנבות עולה לירושלים, אין מי ששומע לא עולה. וזה היה קידוש השם גדול, הרבה עולים לרגל. זה מצווה גדולה, דבר עצום. כולם חייבים לעלות. הם כאלה שהם מתרשלים, שמעו נבות מגיע עולים. אותו שנה שאלו, נבות מגיע? אמר, לא, אני לא מגיע. למה הוא לא הגיע? הוא אמר, אם אני אעלה, אחאב ייקח לי את הכרם. כי אני לא אהיה בבית. אז מה אני אעשה? אני לא אעלה. ואומרים חז"ל, תקשיבו טוב, הוא שכח פסוק מפורש בתורה. מה התורה אומרת? ולא יחמוד איש את ארצך בעלותיך לראות את פני אדוני אלוהיך. התורה מבטיחה. אתם תעלו לרגל, רבותיי תחשבו על זה, תחשבו עליכם היום.
היום בימינו שכל החיזבאללה, מזבאללה, כל הדרק האלה, הבררה האלה, הרשעים הארורים האלה, אינשאללה האדמה תפתח את האדמה, תיקח אותם, אבל אני חושב שהיא תקי, אז היא לא יכולה לבלוע אותם, כי היא תקי מהסירחון שלהם, אז היא לא בולעת אותם. צריך למצוא להם דרך אחרת שהשם ייקח אותם, אבל תקשיבו טוב, מבין. אני שואל אתכם שאלה, תראו לכם היום עם כל הבלגן הזה, יש מצווה עכשיו בית מקדש לעלות לרגל. כל יהוד ריקה, כל בני ברק, כל תל אביב, אין פה אף אחד. מה נראה לכם שיקרה פה? מה קרה לך יבוא? אף אחד לא יבוא, ואף אחד לא יגע. והקדוש ברוך הוא מבטיח, אני שומר. רבותיי, אני שואל אתכם, הוא שומר טוב נראה לכם? אולי הוא ירדם. לא ינום ולא ישן. ואף אחד לא יכול להתעסק איתו. אומרים חז"ל, נבות שכח פסוק בתורה ולא יחמוד איש את ארצך בעלותיך לראות את פני אדוני אלוהיך. אם היה עולה נבות, אומרים חז"ל, לא היה מת ולא לוקחים לו את הקרן. אבל בגלל שעשה חשבון ונשאר בבית כדי לשמור על הקרן, גם מת וגם הפסיד את הקרן. מה אתם אומרים? הפוך על הפוך. זאת אומרת שמי שעושה חשבונות מפסיד. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא עם עיניים עצומות זה מרוויח. זה נראה הפוך, אבל זה ככה. ככה זה עובד. עושים חשבונות, המדרש אומר. ולחמוד איש את ארצך בעלותיך לראות את פני השם אלוקיך. מה עשה בשני האחים באשקלון? אשקלון. זה קרוב לעזה. לכל הדרום שם יש את כל בני דודים. בני דודים. אז שם זה בעיה. אז הם היו גרים באשקלון, והיה להם וילות רציניות מאוד, אחוזות. והם היו צריכים לעלות לרגל. הערבים שם היו מחכים, מתי יעלו שני האחים האלה לרגל? אנחנו פרק להם תקו. עלו לרגל, לא עשו חשבון, השם אמר, אנחנו עולים. עלו, סיימו את הכל הזה, חג, הכל, חזרו הביתה, היו בבית. אחרי כמה זמן באים אליהם הערבים, היו, וואלה, יא אחוי, מה, וואלה, שנה לא, לא, לא הלכתם לזיהרה, וואלה, מה, בטח שהלכנו, מה הלכתם? זימן הקדוש ברוך הוא שני מלאכים בדמות שלהם שהיו מסתובבים בבית ואלה פחדו להיכנס. איך אומר המדרש? כל הזמן הם לא היו בבית אבל הם שבפנים שומרים. מה אתם אומרים? מלאך יודע לשמור טוב? שמעו עוד סיפור. עוד יותר מזה, תגיד שומרים על הבית? מה עם התרנגולים? גם עליהם שומרים? שמעו טוב. אומר המדרש, מעשה באדם אחד שהיה צריך לעלות לרגל ויש לו מלא תרנגולים בבית. מלא, מלא, זה היה עבודה שלו, מלא תרנגולים, מאות, מאות אלפים. השאיר להם אוכל. אבל כמה שאוכל שישיר איזה תרנגולים, הם כל היום דוגגים, אוכלים, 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 כמה תשים לא מספיק, נגמר להם אוכל חי יומיים. אומר המדרש, מה יהיה? מה יהיה איתם מסכנים? הוא עלה את הלך לזה. שמעו מה המדרש אומר. שלח הקדוש ברוך הוא זאבים, והתרנגולים טרפו את הזאבים. איזה יופי, תרנגולים טרפו את הזאבים, אכלו בשר. לא אכלו דורה, בשר. אבל הבית חוזר, רואה את התרנגולים, כפר עליכם. ואללה, שלחת לנו אחלה אוכל. שמעתם מה שזה? מביא לה לרעיון. עוד סיפור במדרש, שומע מדרש, מעשה. במישהו שעלה לירושלים, והיה ערבי אחד חומד את הבית שלו. חיכה שהוא ייסע ראות או שהוא נוסע. בא להיכנס בפתח, רואה שם הנחש, שובב על הפתח, מסתכל עליו ככה. בוא. אם אתה גבר, בוא. הלך לחלון, נחש אחר מסתכל עליו, אומר לו, עשה לו ככה, הוציא לו לשון, אמר לו, אם מה חייס מכה כדכר ואני אוריד לך את הראש. הלך לחלון השני, ניסה מהגג, כל מקום שהוא הולך, נחשים מסתכלים עליו. אין לו מה לעשות. היהודי חוזר, רואה את הנחשים שם, איך שראו אותו, ירדו, הלכו הביתה. איזה שומרים? לא יחמוד איש את ארצך. אם אני מבטיח, אומר, כשבו, מה אתה דואג? לך! לא תנזק! אין מצב, רבותיי, שאדם עושה משהו. למען השם, יפסיד. אין. תכניס את זה לראש שלך. בחיים, בחיים שלוחי מצווה אינם ניזוקים. לא בעריכתם ולא בחזרתם. אין דבר כזה. אז זה צריכים לדעת אם אני הולך עם הקדוש ברוך הוא, אני לא אפסיד. עשית צדקה, אל תפחד. אין לעולם אין אדם מעני מן הצדקה. גדולה צדקה שמרוממת מזלו של אדם. הוא צדקה תציל ממוות. צריכים לדעת, רבותיי, לא מפסידים מהדברים האלה. לפעמים נראה לנו, אנחנו עושים חשבונות, והחשבונות הם קטנוניים. על מה אתה מסתכל? תבין. לפעמים אתה משקיע שקלים, אבל אתה מרוויח חיים. חיים אתה מרוויח.
חיים אתה מרוויח. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, זה ממש ככה. עושים חשבונות, ויהיה ככה, מה אתה, תעשה את מה שצריך. איך אני אקנה לילד תפילין, אבל אין לי כסף לתקליטן? בול. מה, חתונה זה תקליטייה? במצווה זה תקליטייה? הדבר הראשון זה תפילין. אז אני אקנה לו תפילין בזול. מה זה בזול? קילו תפילין, 20 שקל. שקלו קונה תפילין בקילו. תגיד, מה אתה קונה? מה אתה עובד על מי? מי אתה קונה תפילין? ככה קונים תפילין. תפילין זה המרכז, קונים תפילין. הרב עובדיה אמר, בזמנו, אמר, מי שקונה תפילין במחיר של 1,000 שקל, הוא משלם על תפילין פסולות. אין מציאות כזאת. אין, רבותיי, אין. תפילין ב-300 שקל זה אפילו לא פסול, זה כלום. כלום. כשאנשים פותחים את התפילין שלהם, אין בפנים כלום. הם מפנים את חתיכות עיתון בתוך תפילין, עיתון. עבודה בעיניים, תפילין שמצאו בפנים צלבים, נוצרים כתבו אותה. אנשים קונים תפילין בחנויות, תפילין קונים בחנות, מה זה חלב, ביצים, מה אתה קונה? צריך לדעת מי הסופר, מי הוא, הרב מכיר אותו, יודעים עליו, הוא ירא שמיים, לא ירא שמיים. תפילין אי אפשר לדעת, גם אתה לא יכול לדעת מה הם. גם מחשב וגם סופר לא יכול לבדוק אותה. רק השם יכול לדעת. אם אדם זה לא ירא שמיים, רבותיי, בשנייה אחת התפילין האלה כל החיים פסולים, וגם אף אחד לא ידע שהם פסולים בשבילך, אתה יודע את זה? אנשים חושבים, תפילין, מה זה הדתיים האלה גנבים? מה, 2,500 שקל תפילין, השתגעת? 3,000 שקל? אני אמרתי פעם, תפילין זה היה מצרך חילוני, זה היה עולה 30,000. אתם יודעים, רק להכין בתים של תפילין לוקח שנה, למי שלא יודע. העיבוד שלהם שנה, של הבתים האלה. אתם יודעים מה שזה? כתיבה של התפילין, זה מוות. זה מי שראה, אתם ראיתם איזה פרשיות, זה תפילין של הראש, הם כתובים על ארבעה בתים מחולקים, זאת אומרת פרשת ששמע, והם שמוע קדש ויקב ויחה, כל אחד בפני עצמה. וביד זה על אחד סרט אחד ארוך, זה בית אחד שם, זה לא מחולק. אז כל הפרשיות על אחד ארוך, אז הוא צריך לתפוס כזה אורך של קלף, הוא מעדק אותו לשולחן, מחבר אותו, והוא כותב, רבותיי, תקשיבו טוב, זה עבודת נמלים, זה לאט לאט, ותבינו טוב, תפילין והיו בהווייתן יהיו. זאת אומרת, אם הסופר כתב את הפרשה הראשונה וכתב את השנייה וכתב את השלישית וכתב את הרביעית וראה שהוא טעה בפרשה הראשונה, כל זה צריך לקפל לשים בגניזה, אין תיקון. כי אם אני עכשיו אתקן פה עוד, זה כבר לא כסדרן, כי כתבת את האות הזאת אחרי האות האחרונה, אז זה לא כסדרן, זה הלכה בשולחן ערוך. צריך להיות ירא שמיים לקפל לשים בגניזה. מישהו יכול לדעת אם הוא כתב את זה לפני זה או לא? לא, בחיים לא. לא מחשב ולא מחשף, אף אחד לא יודע. יותר מזה, סופר כתב שם השם. כל פעם שהוא כותב שם שמה, הוא צריך להגיד, הרי אני כותב את השם לשם קדושתו. יוד, כ, ו, כ. חייב. גם אלוקים, חייב לקדש. לא קידש, פסול. מישהו יכול לדעת עכשיו, אני אראה לו שם, יגיד לי אם קידשו אותו או לא? מה אתה, בבא סאלי? מה אתה? אף אחד לא יודע. אז איך אתה יודע מה התפילין שקנית מזה? מה, הם יפות, יפות, יפות. יש אנשים, רבותיי, היום משמיעים כותבים תפילין, מזוזות, הוא שומע ברקע שירים שהשם יצילנו, הוא יושב עם גופייה ועם מכנסיים קצר, ויש כאלה גם בלי גופייה, יושב ככה וכותב כמו סוש, הוא כותב תפילין. אין לו לא טיפת יראת שמיים, לא קדושה, לא כלום, הוא כותב. את זה אתה קונה לבן שלך? מה? אתה יודע מה זה תפילין? וראו כל עמי הארץ, כי שם אדוני נקרא עליך ויראו מכה. פה אתה חוסך, ושהוא הולך להבדיל לקנות טלוויזיה, תפילין לי את הכי טובה, עם הצבעים הכי עזים. 10,000 שקל. איזה טלוויזיות? LHD הוא מביא, אני יודע מה, איזה בר מנן, איזה גודל של שיעור חזוני של כל הקיר. שיהיה ככה כמו שצריך, אתם מבינים? והוא קונה רמקולים של בואוז, וואלה, שאם ישמעו איזה יריעה בטלוויזיה, אז הוא ישמע איזה, איך זה נכנס לו בגולגולת, ויצא מצד השני, יוצא למכנס, מצד השני, עושה סיבובים בתוך המוח שלו. הכל הוא חי. כשזה מגיע למצוות, פתאום הולך למות. למה? למה אתה עושה חשבון? יש אנשים, תראו אותם בסוכות, באים לבית הכנסת בלי לולב, בלי ארבע מינים. אני אקח מהשכן. אולי גם תגור אצל השכן, מה אתה אומר? מה אתה צריך לקנות דירה? תגור אצל השכן, אצל שבית שלי! ולמה אתה לא רוצה גם מצווה משלך? למה? זה יקר, יקר, אתרוג, אתה יודע, הדתיים האלה דופקים מחירים. טיפש. היו צדיקים שהיו חוסכים כל השנה שקל, השקל כדי שיהיה להם כסף לקנות אתרוג לחג הסוכות. אתה יודע מה שזה?
פעם היה סיפור עם הגאון מווילנה, תשמעו מה שזה בן אדם, מה זה עובד השם. היה סיפור עם הגאון מווילנה שלא היה להשיג אתרוגים. אתם יודעים, בזמנם זה היה מאוד קשה באירופה להשיג אתרוגים. אין לה עשרת אתרוגים. הגאון מווילנה אומר לתלמיד שלו, לך, חפש לי מישהו שיש לו אתרוג. באיזה מרחק שלא יהיה? חפש. תקנה ממני את האתרוג ממנו. הוא עובר, עובר, פתאום מוצא בן אדם אחד שהצליח לקנות את האתרוג בסכום עתק. אומר לו, הגאון מווילנה, רוצה את האתרוג, תמכור לו. אומר, אני לא מוכר, לא קניתי בשביל למכור. אומר, אני מוכן לעשות עסק אחד. אומר לו, מה? בתנאי, אני מוכן לתת את זה לגאון מווילנה בתנאי, שכל המצווה הזאת של האתרוג, כל החג יהיה שלי. אם כן, כן, לא, לא. לא יעשה. הסכים. מביא לגאון, הגאון שמח, אבל הוא עצוב. אומר לו, מה קרה? למה אתה עצוב? הוא סיפר לו. אז הגאון מווילנה התחיל לרקוד. אמרו, הרב, אולי הרב לא הבין, אבל לא הבנתי, סוף סוף אני יכול לקיים מצווה בלי לחשוב על שכר, ממש למה לשם השם ידברך. מה אכפת לי, אתה מדברתי על שכר, לקיים רצון השם, מדברתי עכשיו על שכר. צריכים לדעת, רבותיי, אני לא הולך עכשיו לעשות עכשיו מסחרה עם הקדוש ברוך הוא. שתיים מסטיק, ארבע זה, ארבע תפילין, ארבע צ'יצ'ית, תן לי פה, למדתי תורה שעה, כמה זה? כמו יש כאלה באים, מביאים פחיות לזה. 18 פחיות של 30 אגרות, 6 בקבוקים של שקל 20. תגיד לי, מה יותר? זה מסחרה עם הבורא. תבוא, תעשה מצווה, כי כך ציווה לי בוראי. אני רוצה לעשות את הרצון שלך, ריבונו של עולם. אני רוצה להתבטל אליך. אני רוצה להתחבר אליך. אני רוצה להיות זוכה, לעשות רצונו של מי שאמר והיה העולם. אמרתי פעם, תאר לעצמך, עכשיו היה נכנס לפה אליהו הנביא. זכית לראות אותו בחיים חיותך. אתה יודע מה נכנס לפה בסלי? גדול עולם, נכנס לפה עכשיו, וואלה, הביאו לך מהשמיים עכשיו את רבי יעקב אבו חצירה. והוא אומר לך, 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 תקנה לי לחם וביצים וחמאה ושמנת וזיתים וזה, וקצת ירקות. היית הולך או לא היית הולך? לא היית הולך, היית רץ. האם היית מבקש ממנו כסף או לא? כסף, ואני מוכן לשלם לו שייתן לי את זה. אני שואל אתכם, הייתי עושה פה מחירה פומבית. מי הולך לקנות לרב? תפתחו. אתם יודעים כמה הייתי מוכר את זה? במאות אלפים. מה קרה לך, אני? אבל מה? עצם השירות שאני משרת אותו, בשבילי זה הענה הכי גדולה בעולם. מה אתה מקבל? שירתתי אדם גדול. אתם יודעים מה הגמרא אומרת, מסכת קידושין, תקשיבו טוב. אדם שמקדש אישה, איך מקדש אותה? לוקח טבעת, כל דבר שיש בו שווה פרוטה ומעלה, ואומר לה, הרי את מקודשת לי במטבע הזו, בטבעת זו, לא משנה, ברימון זה, משנה ופרוטה מקודשת. כדעת משה וישראל, כמובן שהאישה צריכה להסכים. אין האישה מתקדשת אלא לדעתה, אפשר כזה אישה בעל כוחה. אחרי תפוס אישה בשוק, הרי את מקודשת לי, מה אינה? מה זה פה, מה זה ידה? איפה אתה חי? מה זה שטויות האלה? אין דבר כזה. האישה מתקדשת אלא לדעתה, רק מרצונה. אז היא הסכימה, הוא הסכים, יש עדים, יש חופה, יש קידושין, יש טוב. יפה מאוד. אז האיש צריך לתת לאישה, הוא קונה אותה. האיש קונה את האישה, האישה נקנית. בכסף, שטר וביה, הוא קונה אותה. אוקיי. אז האיש קונה את האישה, אז הוא נותן כסף. שואלת הגמרא, מה יהיה הדין אם האישה נתנה לאיש כסף? היא הביאה לו טבעת. והוא אמר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו שנתת לי. מקודשת או לא מקודשת? איזה שאלה הזאת? בטח שהיא לא מקודשת, מה, וואלה יופי. הוא קונה אותה והיא משלמת. לא, איפה שמענו דבר כזה? אם יש לכם כזה מוכר, אני מוכן לבוא. הוא נותן לי את האוטו והביא לי גם כסף, איפה הוא גר? תגידו לי את הרחוב שאני יודע, שאני אלך לשם, איפה? יש מישהו מוכר בית, נותן גם כסף, אני בא. איפה יש דבר כזה? תקשיבו טוב למילים של הגמרא. לא מקודשת, ואם הוא אדם חשוב, כן מקודשת. מה? אם הוא אדם חשוב, והיא אמרה לו, היא נתנה לו כסף, והוא אמר לה, את מקודשת לי בכסף זה שנתת לי, מקודשת. למה? אומרת הגמרא, אדם חשוב שני. למה? כי היא, יש לה הנאה גדולה שמישהו גדול הסכים לקבל ממנה משהו. לתת למישהו גדול משהו והוא מסכים לקחת, בשבילי זה הנאה גדולה. שאני נותן לבבא סאלי, למישהו גדול, נותן לו משהו והוא מסכים לקחת ממני, זה הנאה גדולה ועצומה. אומרת הגמרא, להנאה הזאת יש שווי פרוטה והאישה הזאת מקודשת. שולחן ערוך פסק שמקודשת מספק. זה ספק קידושין. או שיעשה קידושין עוד פעם או שיגרש אותה. אבל זה תופס. תבינו, אחים יקרים, זה מביא. לשרת מישהו גדול. עכשיו, לא בבא סאלי ולא רבי שמעון בר יוחאי. בורא עולם בכבודו ובעצמו.
אני זוכר להיות משרתו של מי שאמר והיה עולם. זה לא צריך למלא לי את הלב באושר מפה ועד, אני לא יודע עד איפה, יש לזה גבול בכלל. אז למה אנחנו עושים? האלוהים עשה את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים. ירובעם בן נבט עושה חשבונות. דיברתי בהתחלה, אמרתי ירובעם טעיתי, זה היה נבות הישראלי. אבל ירובעם בן נבט גם כן. למה ירובעם בן נבט חטא והחטיא את ישראל? הוא העמיד שתי עגלים, אתם יודעים מה זה? אחד בדן ואחד בבאר שבע. והוא עשה שמה, שמות. הוא לא הרשה לעם ישראל לעלות לירושלים. אין שלוש רגלים. אין, החודש אשר בדה מליבו, הוא המציא חגים. ונתן לעם ישראל להשתעבוד לעגלים. למה? כי הוא עשה חשבון. תקשיבו טוב, מה החשבון שלו? בזמנו היה מלך ישראל, והיה מלך יהודה. הוא היה מלך ישראל. מלך יהודה, הוא בשבט יהודה. אין ישיבה בעזרה אלא למלכי בן דוד בלבד. יש ככה כלל. הוא יודע שכשהוא יבוא ומלך ישראל, הוא מלך ישראל ויבוא מלך יהודה, המלך יהודה יושב על כיסא, והוא בגדור מלך ישראל כי הוא לא מזרע בן דוד, אסור לו לשבת על כיסא, אז הוא יצטרך לעמוד. מה אנשים יגידו? וואלה, תראה, זה יושב, זה עומד, זה מלך, וזה סתם איש פשוט. אמר, ככה, אין עלייה לרגל. אתה עושה חשבונות, ירובעם, מה אתה מפחד? אם הקדוש ברוך הוא אומר לך, תעלה לרגל, לא יקרה לך כלום. מה קרה לירובעם, אחי ביקרים? בדקול, עולם הזה והעולם הבא. חשבון קטן של איזה כבוד, אולי יקחו לי. אף אחד לא יכול לקחת לך אם אתה הולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד. יש לנו בעיה, בעיה מאוד מאוד אופטית בדברים האלה. הראייה שלנו לקויה. חושבים, יש אנשים, נעשה ככה ונלך נגד השבת. טיפש. חברת מגה הייתה מצליחה. הייתה מגלגלת מיליארדים. החליטו להרוויח עוד קצת כסף, עיניים גדולות. מה, השבת לא חבל, יום בשבוע, בואי נע, בארבע ימים בחודש. וואלה, תראה כמה זה בשנה, זה הרבה זמן, בשבת חנויות לפתוחות, נעשה כסף. אמר להם הרב עובדיה, תפתחו בשבת, אני מבטיח לכם. מרן הרב עובדיה, לא ישכח את המילים שלו, מי שזוכר שהוא אמר את זה. עליו השלום, אמר, תפתחו בשבת, תיפלו עד למטה. קרה או לא קרה? בהיגיון, מה אומר לך ההיגיון? אם הם הרוויחו כך, X, ירוויחו. וואי, הרבה יותר, כי וואו, בוא נע, כולם בשבת, אין איפה לקנות, תבואו לשמה. מה באמת ההיגיון אומר? שתייה שיר. ומה השם אומר? הם אומרים פן ירבה, ורוח הקודש אומרת כן ירבה. לפעמים הם אומרים כן ירבה, והשם אומר פן ירבה. מה אתה הולך להגיד מי? נגד שבת? אם נלחמים, אם בורא עולם, אם שבת אפשר ללחם. מה? לאן אנשים הולכים? במה אנשים מתעסקים? ללחם בתורה, ללחם במצוות, ללחם בבורא, ללחם בשבת, זה לא יצלח, זה לא יצלח. לא ילך. יום חמישי סיפרתי להם את זה בשיעור, גם בשבת סיפרתי להם. הבן שלי, רבי שמואל, השמיע לי בשבוע שעבר, אמר לי, אבא תשמע, היה כתבה בטלוויזיה. זמרים, 12 זמרים מהטופ של החילוניות, לא מופיעים בשבת. קובי פרץ, עומר אדם, אני מכיר אותם רק בשמות, אני לא יודע מי, לא שמעתי, אני לא יודע מי זה. לא זוכר עוד מי, גם אלי יצפן, שהוא קומיקאי, לא מופיעים בשבת. רבותיי, שואלים אותם, הכתבת מנסה, זאת מערב רב, זאת גלגול של איזבל אלה. תגיד, מה, אתה לא מתחרט? אמר לה, למה להתחרט? זה מה שאני רוצה. אתה לא מפסיד? אמר לה, אני מרוויח. מה אתה מרוויח? אמר לה, תראי. מאז הפסקתי, קודם כל זה שבת קודש, ומאז הפסקתי לעבוד בשבת, יש לי ברכה בכסף. תגידי מיסטי, תגידי מסטיק, תגידי שוקולד, זה מציאות. יש לי כסף! שהייתי עובד בשבת ארגזים של כסף ואין לי כסף! ואני רוצה להגיד לך, תגידי זה לכולם, הם שומעים אותי בטלוויזיה עכשיו, תקשיבו אותו, חייבתי לשמוע אותו. איזה מדוק, זה עם ישראל, זה לא יאומן, כמה שהוא מרקיד מעורב, ותשמע איזה עוצמה. אני מזמין אתכם לנסות אותי, תציעו לי שקים של זהב, לעבוד בשבת ותראו שאני לא יבוא. שמעתי את זה, אמרתי, השתבר שיוכל להדריע, איזה עם יש לך. תציעו לי שקים של זהב, תבדקו אותי, אני לא אבוא. אומר, אתם לא מבינים, קיבלתי הזמנות מחוץ לארץ, ים כסף. והמרגן אומר לי, אתה מטורף, אמרתי לו, אני יודע. בשבת אני לא נלחם, רק מפסידים. שבת הביא לי ברכה, אומר מה שאני שומר, בואי נה, יש לי כסף. תסביר לי היגיון, לא יודע, אבל זה שבת. אתה לא נוגע בה. אלי יצפן. שואלת אותו, תגיד לי, אתה יודע מה זה ליל שבת, אנשים באים, אתה בא, עושה להם קומיק, איזה צחוקים ואנשים, וואלה, חבילות כסף. אמר לה, נכון. אמרת לו, נו, אז איך אתה שומר? אני אגיד לך, יום אחד, מרן הרב עובדיה יוסף עליו השלום קרא לי אליו. אמר לי, אלי, אמרתי לו, מה? תגיד לי,
אתה עובד בשבת? מה אתה עושה? אתה מצחיק אנשים? אמרנו, כן. ביום חול? בסדר. בשבת גם? אמרנו, כן. אלי, לא כדאי לך. תראו מה זה מראה. לא צועק עליו. לא כדאי לך. יש לך כוח לסחוב את העוונות של כולם שיבואו בשבת עם האוטו וישלמו כסף ויעשו מלא העוונות, זה כל זה שלך. בשביל מה? אל תעבוד בשבת, אל תדאג, יהיה לך כסף. אמר, איך שיצאתי משם, על בטן שלי התקפלה. בדרך אני מצלצל לאמרגן, אני אומר לו, תקשיב, לא עובדים בשבת יותר, האמרגן מתחיל לצחוק. אומר, אלי, תצחיק את הקהל, לא אותי, אני כבר מכיר אותך, מה אתה עושה, רוצה איתי לצחוק. אמר לו, תקשיב טוב, לא עובדים בשבת. כל ההזמנות מבוטלות, אני לא עובד אפילו עוד פעם אחת בשבת. אה! אומר לגברת, יבוא עכשיו מי שיבוא, אין עבודה בשבת, אני שומר שבת. ותתפלי, מאז יש לי כסף. רבותיי, והם מנסים בכל דרך להגיד, שמה, הם ראו, הם רצו את יום המנוחה, הם מוכרים מילים. אומרים לה, גברת, זה הבורא יתברך, זה תורה, זה שבת, זה נשמת העם. לא יעשו, לא נעשה. והם הולכים למות. מי ישיר להם בשבת? מי ישיר כי יש שמירה שבת, אלי שמירני, מי ישיר? יונה מצא בו מנוח, אבל כתבי הטלוויזיה לא מצאו מנוח. הלו, שבת לא ניתנת למכירה, תורת ישראל לא למכירה, קדושת העם היהודי לא למכירה. אנחנו צריכים לדעת, אחים יקרים, זה בנשמה שלנו. אני הולך איתך ריבונו של עולם באש ובמים, קשה, קל, מסתדר, לא מסתדר, הכל מאחוריי. אני עוצם את העיניים ובא אחריך, מושכני אחריך נרוצה, מבין, לא מבין, יודע, אני בטוח שאם אתה עושה זה הכי טוב. וזה מה שהגמרא מספרת במסכת שבת. אנחנו הולכים אחרי הקדוש ברוך הוא, אנחנו חתמנו על העצומה, נעשה ונשמע. מה אתה תעשה ונשמע? אתה לא יודע מה. אני בטוח, אומר רשי, זה מילים של רשי, תקשיבו טוב. למה הסכמנו לחתום? אנן דסגינן בשלמותה, מה כתיב גבן? אנחנו שאנחנו בדרך של שלמות, של אמונה בבורא, מה כתוב עלינו? תומת ישרים תנחם. רשי אומר, כבן המאמין באביו, שלא ייתן לו משהו לא טוב. אם השם נתן זה הכי טוב. שבת היא מתנה, היא לא עונש. יש אנשים שאומרים אותה כעונש. שבת זה מתנה. לא לנסוע לקרמל לראות את פריחת האירוסים. לא, לא אח שלי. שבת לא ניתנה שתעשה מנגל למרגלות הכנרת. אותך נשימו במנגל, אותך נשימו במנגל בעולם הבא במרגלות הכנרת? תגיד, אתה רציני, זה שבת. זה התענוג שלך. לזה, לשם אנחנו שואפים. תורף! הנה, יושב פה רבי ציון נגר, אני זוכר בזמנו, הוא אמר לי, הרב, שהתחלתי לשמור שבת, אמרתי, תודה לשם יתברך. אמרתי לו, כן, בטח. לא, לא, אתה לא מבין. כל שבת הייתי צריך לריב עם אשתי לאן נוסעים השבת. מאז שחזרנו בתשובה, אנחנו יותר לא רבים לאן נוסעים בשבת. פשוט לא נוסעים. הולך לבית הכנסת, שומע את החזן, שרים לחד עולה, שחזן נוסעים באוהלים, הולך הביתה, פותח את הכפתורים של החולצה שלא יקרעו חס ושלום מהבטן שאני אוכל, ויש, תופס מרחק, לראות אם זה מספיק, הבטן מגיע עד השולחן, זה השיעור. אוכלים? ככה בלילה, ככה בבוקר, הולכים לישון. גן עדן עלי אדמות, מה חסר? תגיד לי, גן עדן עלי אדמות. גן עדן עלי אדמות. סיפר לי רבי ציון בזמנו, הוא אומר לי, הרב, תקשיב טוב, תשמעו, לפעמים בן אדם יכול לגרום למישהו אחר קידוש השם, תראו מה הולך. אתה יכול לשבת בבית, אתה לא עושה כלום. הוא אומר לי, הרב, אני גר בבניין, אני לא מכיר כמעט אף אחד, אנשים חילונים, אני לא מכיר אותם. אז הוא אומר לי, הרב, יש לי איזה שכן, שהוא היה נהג משאית, יודעים, נוהג על שם יתרלה, וזה נושא היום ולילה. סכן, מבית צאת החמד, צאת הנשמה, עד המשאית. אין לי קשר איתו. אני אומר יום אחד, ליל שבת, דופקים לי בדלת, ריבונו של עולם, מי בעת? אין פה אף אחד שיבוא ויבקר אותי, מי זה? פותח את הדלת, אני רואה את השכן עם דלי של זבל ביד. נהג משאית עם דלי של זבל, כאילו מה... כן, אדוני. אמר לו, תשמע, רוצה להגיד לך משהו. אתה קרעת אותי. מה אני קרעתי אותך? אני לא עשיתי לך כלום, נשמע, מה עשיתי לך? מה קרעתי אותך? אתה לא מבין מה עשית לי. מה אני עשיתי לך, ריבונו של עולם, לא אהבתי איתך, אני לא מכיר אותך. קושי שלום במדרגות. אתה לא מבין מה עשית לי. אומר לו, מה? הוא אומר לו, אני חוזר מהעבודה, כבר נכנס שבת חושך, מגיע הביתה, אשתי עם אבו עגלה, כמו אדם הקדמון, זרוקה בספה עם הטלוויזיה. הילד הלך לכדורסל, הבן השני הלך לכדורגל, הבת הלכה למחזמר, והוא הלך לאופרה, כל אחד הלך לאיזה חור, והבית שמם.
אני אומר לאשתי, אני רעב, אומר, תקח לך איזה פסטרמה, תעשה לך פרושה, תאכל, תחנק, תלך לישון. אומר, אני יורד במדרגות, אני שומע אתכם שרים, שלום עלי. אני שומע את הרעש של הסכום, כולם אוכלים. וואלה, מה זה אני מקדם לכם? איזה חיים יש לכם? וואלה, אני כמו סוס, באתי הביתה, בקושי התקלחתי, תראה איך אני נראה, איזה שבת יש לי. תקשיב טוב, שמו אומר לו, תקשיב טוב. וואלה, באמא שלי, שבת הבאה, אני אומר לבעל הבית, אני עובד עד 12 יום שישים, לא קח את המפתחות. אני רוצה שבת כמו שלך. אני עושה שבת עם נרות, אני רוצה שבת עם קידוש, ואם לא, אני אתן אשתי בעיטה, תלך לאמא שלה. רבותיי, מי שבת הבאה, היהודי הזה הגיע לבית כנסת. אתם שומעים מה אני מדבר אתכם? הוא ירד במדרגות, הוא מרגיש שהוא חי כמו סוס. לי יש שבת, לך אין. לי יש חיים, גן עדן, יום בשבוע שהוא כמו עולם הבא. הוא מחוץ לכל השטויות של העולם, אין טלפון, אין פלאפון. אבל אני אפסיד כסף, ובשבת משלמים 200%. בגיהנום מקבלים 800% השביעי, אתה יודע? אתה יודע למה? כי בגיהנום כתוב שגיהנום בשבת שובת. לא עובד. הרשעים נחים בשבת. ומי שעבד בשבת, הגיהנום עובד ספיישל בשבילו. איזה יופי. אז יש כאלה בגיהנום שבת נחים, יש כאלה ממשיכים תרחץ משכנים. אז מה? מי שעושה למען השם הפעם לא עושה. החיים יקרים, נכניס את זה לראש שלנו. משה רבנו לא עושה חשבון. אומר לך, יש בחוץ. כי לכם במדיין, ואחר תעצף, אני נלחם במדיין. זה אנחנו. כך צריכים ללמוד מאדוננו משה, מאדון הנביאים, הגדול שבגדולים, אותו אחד שהוא מוסר התורה, הוא נותן התורה, הוא, משה קיבל תורה מסיני, הוא המקבל של התורה, והוא מסרה ליהושע, יהושע הזקנים. משה זה מקבל התורה. בתורת נקראת על שמו זכרו תורת משה עבדי, וזאת התורה שעשה משה לפני בני ישראל. אני רוצה ללכת אחרי הכי גדול, ללכת אחריו, אני לומד ממנו. כולנו יחד נתחזק, אחים יקרים. ניקח את הדברים לתשומת הלב ונבין. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מפסיד. מי שהולך אחרי הקדוש ברוך הוא, פעם לא מפסיד.